לאחר דרישות חוזרות ונשנות להסבר אינטואיטיבי מדוע A בחזקת מינוס B שווה ל-1 חלקי A בחזקת B, מגיע הווידאו הזה ללא הגדרה מדויקת. תראו, המתמטיקה לא מומצאה על ידי אדם אחד, אלא זה אוסף של מוסכמות של חוקים. המוסכמות הגדירו את המונח הזה מהסיבות הבאות. למעשה, נלמד כרגע סיבה אחת. נראה שזו הגדרה טובה, כי החוקים של חזקות נשארים תקפים גם לגבי חזקות שליליות, וגם לגבי חזקה כאשר מעלים מספר בחזקת 0. נתחיל בחזקות חיוביות. הן הרבה יותר אינטואיטיביות לרוב. נרשום כמה חזקות חיוביות, כמו A בחזקת 1 ו-A בריבוע, וגם A בשלישית ו-A ברביעית. כמה זה A בחזקת 1? זה שווה ל-A. כדי לקבל A בריבוע, מה עשינו? כפלנו ב-A, נכון? A בריבוע זה פשוט A כפול A. כדי לקבל A בשלישית, מה נעשה? נכפול שוב ב-A. כדי לקבל A ברביעית, מה נעשה? נכפול שוב ב-A. בכיוון ההפוך, אם אנחנו מפחיתים במעריך, אנחנו למעשה מכפילים ב-1 חלקי A, או מחלקים ב-A. ככל שנפחית את המעריך ב-1, נחלק שוב ב-A. גם כדי לרדת מ-A בריבוע ל-A בחזקת 1, נחלק ב-A. אבל נשתמש בצורת התקדמות זו כדי לברר כמה זה A בחזקת 0. זה קצת יותר קשה. דמיין שאנחנו ממציאים של חוקי המתמטיקה, ואנו צריכים להגדיר מה זה A בחזקת 0. אולי זה 17, או אולי זה פאי. נו, מה זה? נמצא לנו חוק מתאים. האם לא יאה כי A בחזקת 0 יישאר באותה תבנית? שככל שאנו מפחיתים את המעריך ב-1, אנו מחלקים ב-A, נכון? ננסה. אם נעבור מ-A בחזקת 1 לחזקת 0, פשוט נחלק בעוד A. נשמע טוב. לכן אם A בחזקת 1 זה A, ונחלק ב-A, מה נקבל? פשוט המשכנו באותו עיקרון וחילקנו ב-A. A חלקי A קיבלנו 1. עכשיו הגענו להגדרה ביחד מדוע משהו בחזקת 0 שווה ל-1. יפה, לא? כי אם ניקח את אותו מספר בסיס ונחלק בעצמו, נקבל 1. זה די ברור. נמשיך לשלילי. כמה יהיה שווה A בחזקת מינוס 1? שוב, המטרה תהיה לשמור על אותה תבנית. הפחתה של המעריך ב-1 שווה חלוקה ב-A. נחלק שוב ב-A ונקבל 1 חלקי A. כלומר, לקחנו את A בחזקת 0 וחילקנו ב-A. יש לנו 1 חלקי A, נכון? יפה מאוד. נעשה את זה עוד פעם אחת, בתקווה שנפנים את העיקרון והתבנית שלנו. כמה זה A בחזקת מינוס 2? כמובן, יהיה טיפשי מאוד לשנות את התבנית. שוב, כל פעם שאנו מפחיתים את המעריך, נחלק ב-A. לכן המעבר מ-A מינוס 1 ל-A מינוס 2, שוב תלוי בחלוקה ב-A. מה נקבל? אם ניקח 1 חלקי A ונחלק ב-A, נקבל 1 חלקי A בריבוע. אפשר להמשיך בתבנית הזאת הלאה, עד שמקבלים ש-A בחזקת מינוס B שווה ל-1 חלקי A בחזקת B. אנו תקווה שהשיעור הזה תרם לכם קצת לאינטואיציה. אתם גם למדתם את השאלה המסתורית. מדוע משהו בחזקת 0 שווה ל-1? זו הגדרה מוסכמת ותו לא, אבל יש מאחורי הסיבות טובות. הסיבה היא לשמור על התבנית שלמדנו. מאותה סיבה חזקות שליליות מוגדרות כפי שהן. זה מגניב מאוד. כי לא רק התבנית נשמרת כאשר מקטינים חזקות, אז למעשה מחלקים ב-A, או מכפילים ב-A כאשר מגדילים את המעריך. זה גם נכון לכל חוקי החזקות שראינו בסרטונים. כלומר, החוק נכון לגבי כל סוג של חזקה. ויוצר סדר בהבנה של חזקות. ניפרד בתקווה שלמדתם בשיעור הזה את הסיבה, וקצת אינטואיציה על עיקרון טיפה תמוע כאשר נתקלים בו בראשית.